קודם כל שהיו לי שיניים, והיו לי כתרים, והיו לי כל מיני דברים כאלה, תמיד סבלתי מריח בפה, ומכאבים, ועניינים, וזה, עד שיום אחד נמאס לי, הורדתי את כל השיניים, וחשבתי שפרוטזות זה טוב, אבל מסתבר שזה לא טוב, שכל פעם שנכנסתי איזה גרגיל של סומסום, מתחת לזה, זה כמו זריקות, כאבי תופת, עד שיום אחד גיסתי, לשם השינוי, אמרה לי, מה אתה סובל בכלל? איך תעשה שתלים היום? קודם כל הייתי בכרמל, אז אמרו לי צריך לעשות הרמת סינוס, והשתלת עצם, והרדמה מפה, והרדמה משם, וטיפולים, שנה שלמה ייקח. דוקטור בלל אומר לי, היום למחר, אתה יוצא חדש. אני אומר לו, יש לי עוד מעט נכדה, אני יכול לחייך? הוא אומר לי, תהיה כמו שחקן קולנוע. באתי אליו, ועשה לי מצגת על המסך של המחשב, אמר לי, תראה ככה וככה, אתה תראה ככה, אתה נכנס היום, אני עושה חצי, אתה נכנס מחר, עושה את החצי השני, ואתה הולך הביתה. אין השתלת עצם, אין הרמת סינוס, אין כאבים, אין כלום. קבענו יום, ונכנסתי לטיפול ביום רביעי, ביום חמישי, וביום שישי הלכתי קצת עם כאבים בנפיחות וזה וזה. נגמר כל הנפיחות, תבוא בעוד חצי שנה. ביטחון מלא. לא תזוזה וזה, התלוננתי שאני שוטף את הפה, מים קרים, לא כואב לי, התלוננתי שאני אוכל, לא נשאר כלום בצלחת, כל מיני דברים כאלה, אתה מבין? אבל זה שינה לי הרבה את הגישה. נכון להיום, אחרי 2.5, אני מרגיש מאוד טוב עם השיניים, ועשיתי צעד טוב, אין מה להגיד. היו לי כמה רופאים, אני לא ילד קטן, היו לי כמה רופאים במשך הזה, כל אחד יש לו חלטורה אחרת. פה זה חד משמעי, 100% גרנטי, אחריות. עבודה טובה, שירות טוב, צוות מקצועי טוב, הכל טוב.